שלום, אנחנו בעוד מוצר שנקנה מאתר sababa.com. מדובר על מנורה שהיא לא סתם מנורה, היא מגיעה בקופסה כזו. המנורה הזו כבר הורכבה פה למעלה, אנחנו תכף נראה לכם מה מיוחד בה. קודם כל מדובר על מנורת לד שמאוד מאוד חסכונית, אבל זה לא הפונקציות היחידות שיש למכשיר הזה. זה גם רמקול אלחוטי וגם משנה צבעים ואווירה, והכל בעזרת כל מכשיר שהוא או מבוסס אנדרואיד או מבוסס iOS. זאת אומרת שתוכלו להפעיל את זה עם הטלפונים או עם הטאבלטים שלכם. אני אראה לכם את ההפעלה כמה היא פשוטה. אני מפעיל את זה, אני אחבר את הסוללה כי אין לי סוללה. אני אחבר את הסוללה דרך הבלוטות', את המנורה, לא את הסוללה, סליחה. ישנו על הקרטון, ישנו פה סמל QR קוד, שבעצם אתם מורידים את התוכנה מפה. התוכנה כבר הותקנה לי בטלפון הזה, גם טלפון שנקנה מסבבה דרך אגב. העירול הוא 5.5 אינץ', נדבר עליו פעם אחרת. הנה התוכנה. אם תשימו לב, התוכנה בעברית, אנחנו עוברים בין האופציות השונות, תשימו לב, התוכנה בעברית, היא גם באנגלית, היא בכל שפה שהמכשיר שלכם תומך. הוא כרגע חיפש את ההתקני בלוטות', אני מתחבר להתקן שהוא מצא. אם כבר שמעתם, המכשיר יתחבר. אנחנו נצלם עכשיו את האור, אתם שמים לב שהאור הוא לבן. בלחיצת כפתור אני יכול לשנות, אם תשימו לב, יש לי פה מניפת צבעים, וברגע שאני לוחץ על אחד מהצבעים, האור משתנה בהתאם. אין מגבלה לכמות האופציות שאתם יכולים לעשות עם מניפת הצבעים. ברגע שאני משחק עם הצבע, הצבע משתנה בהתאם. הנה, אני אקרב אותו לפה, ואתם יכולים לראות שאני נוגע וזה מושפע. אוקיי? עכשיו, מניפת הצבעים כמובן מגיעה כחלק מהתוכנה, אבל בואו נעבור לחלק היותר מגניב. נעבור למוזיקה. המכשיר יש לי פה 3 שירים. אני מסמן את השיר שאני רוצה, אני מגביה, ואם אתם שמים לב, השיר מושמע, והוא מושמע מהרמקול. כרגע אין השפעה, הצבעים לא מושפעים מהשיר, אבל אם תסתכלו על התוכנה, אני לוחץ על אוטומטי, והאורות משתנים בהתאם למוזיקה. הוא משמש ממש כאקולייזר. אני מפסיק את השיר. בגדול אין פה יותר מדי הגדרות, חוץ משאפשרות להדליק אורות לפי שעות, וגם יכול להיות שעון מעורר אם תגדירו אותו אצלכם בחדר שינה. לפי שעות יכולים להתחיל להפעיל את האורות לפי שעה מסוימת, וגם כן להפעיל את המוזיקה בהתאם. מכשיר מאוד פשוט להפעלה, לא צריך יותר מדי. אפילו כפתור און ואוף יש למכשיר, שתוכלו להדליק ולכבות את האור. אני חושב שזה אחד מהמוצרים היותר מגניבים שיש עכשיו באתר למכירה. כל אחד שיגיע אליכם הביתה ירצה לשחק עם המכשיר הזה, אז זהו, תקנו. תודה, יום טוב.